שלום לך שאול, זה אבשלום מזרחי. מכיוון שאנחנו לא נהיה בארץ ביום שמחתך, רציתי באמצעות המסך לומר לך תודה ולאחל לך בריאות ואריכות ימים בטוב, ולשבח ולרומם אותך על כל מה שאתה עושה בתחום של הוצאת ספרים בנושאי בריאות, ארגון של ימי עיון, סדנאות ועוד דברים, כהנה וכהנה, והכל בענייני בריאות. המעורבות שלך בבריאות היא חלק בלתי נפרד מהוויית הבריאות בארץ. לא רק ללמד בריאות צריך בבתי מכללות, לא רק לתת ייעוץ בריאותי, גם הספרים שאתה מוציא והקטלוג של ספרי הבריאות שלך הוא שפע של ספרים בתחומים שונים, בא ללמד את האדם הפשוט, האדם האזרח הממוצע, וגם את היועצי הבריאות, רופאים, מרפאים וכן הלאה, כיצד לנהוג בתחומים השונים. מעשיך הם מעשים של פז, מעשים של עבודה מרשימה בתחום של הבריאות, ועל כך לי ולרעייתי נירה תודה וברכות וחיבוק חם ביום הולדתך 70, שתזכה, כמו שאמרתי בתחילה, לאריכות ימים בטוב ובבריאות. תודה וכל טוב ולהתראות.